התאהבתם? התחייבתם? עכשיו את החיים התחלתם. אבל וואלה, זה לא בדיוק מה שתכננתם. ולפני ששמתם לב, התאכזבתם. התעצבנתם. וכמעט התייאשתם. הידעתם? אתם לא חייבים להתחתן עם ספק הגז שלכם. לא משנה אם אתם גרים בבית משותף או בבית פרטי. היום קל יותר מאי פעם להחליף ספק גז ולהתחיל קשר חדש ונפלא עם ספק הגז שהכי מתאים לכם. לפרטים נוספים, תנו גז לאתר משרד האנרגיה. הכוח לשנות בידיים שלכם.